גם היום בסילואן שבמזרח ירושלים הותקפו ישראלים ונרגמו באבנים. ישראלית שהגיעה למקום להתראיין וצוות חדשות ערוץ 2 הותקפו. משה נוסבאום כתבנו היה שם גם היום בשכונה שהיא מוקד מתמשך של מתח בין יהודים לערבים. כך נראתה הפעם השנייה בתוך פחות מחצי שעה שבה פגשנו היום את קרן לוי. זו האבן שזרקו עלייך. מה, האבן? תסתכל כמה יש לפנים. עד שהצליחו. זמן קצר לפני כן ביקשנו מקרן לוי להגיע לסילואן, למקום שבו הותקף ביום שישי דוד בארי ודרס 2 ילדים. מתברר שכמה דקות לאחר תקיפתו של בארי הגיעה לשם גם קרן לוי עם ביתה בת ה-14, ובאותו מקום נרגמה באבנים. היא הגיבה בדיוק כמו בארי. נתתי פול גז, הילד הקטן שכזה שהיה למעלה התחיל ראשון לזרוק אבנים, וברגע שהוא התחיל לזרוק ברד של אבנים, הבת שלי ככה, כולה ככה סותמת את האוזניים, כי עם המערה נראה לי ש2-3 אולי. שפגעת עם המערה ב2-3 ילדים? לא ילדים, המבוגרים היו על הכביש, לא ילדים. וכאשר הסתיים הרעיון הזה וכל אחד חזר למכוניתו, הותקפו קרן לוי וצוות הצילום של חדשות ערוץ 2 במטח של אבנים וסלעים. הצוות הצליח לצלם חלקית בטלפון הנייד את הצעירים שידעו אבנים על קרן לוי. הם תוקפים אותנו, משה! תעשה רוורס, תוקפים אותה! בתוך שניות הפכה גם מכוניתם של הצלם זיו בניונסקי והמקליט משה בן שמחון מטרה למיידי אבנים בסילואן. תוקפים אותנו בסילואן, זורקים עלינו אבנים. קרן לוי הצליחה להיחלץ באור שיניה מסילואן. פגשנו אותה אחרי זמן קצר ליד שער יפו, בוכה ורועדת מפחד. הצלמים שלך עוד לא עלו לאוטו, כבר התחילו לזרוק, אבל לא הצלחתי להתניע. הייתי תקועה 5 דקות, השליחו 50 אבנים עד שלי סוף התחילה עליו. את הקוטל של האבנים? עד שזה חדר, אבל זה לא... הקוטל של האבנים? אבל זה אחרי ששלחו כבר 20, שזה סוף סוף חדר לפני. קרן לוי נפגעה בידה, בגבה וברגליה, אבל כאשר רואים את הסלע הזה במכוניתה, אפשר לומר שהיא יצאה מהתקיפה הזאת בנס. וכך זה נראה ביום שישי בצהריים, כשדוד בארי, ראש עמותת אלעד, הותקף ודרס 2 ילדים ממיידי האבנים. היום הוא נפגש איתנו וסיפר לנו על השתלשלות האירוע כפי שהעיד במשטרה. אל תעשה את זה, תסלט, עצור סלט, אל תעשה מפליציה מירה כי אתה תרוג מישהו. דוד בארי ביקש שלא להתראיין למצלמה. לדבריו, שניות לפני האירוע, המכונית שנסעה לפניו עצרה בצד, אפשרה לו לעקוף ומיד המשיכה אחריו. כאשר הותקפתי, רציתי לנסוע רוורס, הוא מספר לנו, אבל המכונית הזאת בלמה אותי. אם הייתי ממתין עוד 10 שניות, הם היו מוציאים את הבן שלי בן ה-13 מהמכונית, ולכן אמרתי לעצמי, אני חייב לצאת משם מהר ככל האפשר, אחרת אצטרך להשתמש באקדח, וזה יהיה הרבה יותר גרוע. 6 צלמים היו שם באירוע הזה, הם שהפכו אותו לאירוע מסוכר בכל העולם, אבל למרבה הפליאה בארי וחבריו מברכים היום על כך. המזל הגדול ביותר שלו היה שהיו שם צלמים, שהם אלה שתיעדו והוכיחו מעל לכל ספק שהוא היה בסכנת חיים ושהוא היה חייב לפעול כמו שהוא פעל. קרן לוי מאושפזת בבית החולים הדסה הר הצופים, ולמרות הטראומה והכאבים שמהם היא סובלת, היא ביקשה רק לציין הערב באוזנינו, גם זה לא ירתיע אותנו.